שלום, לי קוראים יואב. אני וחבר שלי יועד המצאנו את ההמצאה שתשנה את עולם הספורט. גם לכם קרה שכדורי הפינג פונג נעלמים לכם? גם לי זה קרה. ולכן המצאתי את ההמצאה הבאה. תבנית שמחזיקה את כדורי הפינג פונג. אנחנו רוצים שתבחרו בנו. זה יעזור לנו. ייתן לנו פוש להמשיך. אנחנו עדיין לא עושים את זה כפטנט, אבל הרעיון בתוך. הרעיון התחיל ששיחקתי פינג פונג והכדורים פשוט נפלו לי ואני לא יודע איפה הם. אז פניתי לחבר שלי יועד והוא עזר לי ליצור תבנית שתעזור לי לשמור על כדורי הפינג פונג. אני חושב שתבחרו בנו כי זה יעזור לעוד המון אנשים. זה לא המצאה פרטית שתעזור רק לנו, זה המצאה שתעזור לעוד המון אנשים ואנחנו רוצים שזה גם ברחבי העולם. רק אם תבחרו בנו וייתן לנו פרסום, וזה יעזור לנו מאוד עם ההמצאה. אנחנו באמת מבקשים מכם, תבחרו בנו. זה רעיון גאוני, כולם אמרו לנו את זה.